שהחליטו להקים תנועה חוץ פרלמנטרית, והערב הם יקיימו כנס תומכים גדול ראשון בצומת דרור. שלום לאילן ציון, מקים תנועת גדר לחיים, נכון? שלום רב. שלום לך. כן, אנחנו מקמנו תנועה לאחר האסון בדולפינריום, כלומר, התנועה כבר קיימת חודשיים. לא שמענו עליה. כן, התנועה עשתה הפגנות במספר צמתים ברחבי הארץ, בנוסף לזה עשתה מספר כנסים, זה הכנס הגדול הראשון שלה. כמה חברים יש בתנועה הזאת נכון להיום? כרגע יש עשרות של פעילים, אנחנו בכנס הזה מערכים כ-200 משתתפים יהיו היום בצומת דרור בשעה 8 בערב, והמטרה שלנו בתנועה הזו היא בעצם להקים גוף שיקרא לממשלת ישראל וידרוש מראש הממשלה להקים גדר ביטחון ללא קשר לעתידם של שטחי יהודה ושומרון. גדר ביטחון בין שטחי האוכלוסייה הפלסטינית לשטחים הישראלים. אתם מדברים רק על גדר פיזית או גם על איסור מוחלט של כניסת פלסטינים כאלה או אחרים לתחומי ישראל והפסקת העסקה המוחלטת שלהם וכו' וכו'? הרעיון שלנו מתמקד רק בנושא הגדר. אנחנו חושבים שהטעות עד היום הייתה, וזה בעצם מה שמנע את היישום של הרעיון הזה של גדר ההפרדה, הייתה הקשירה שלו לפתרון של הבעיה הפוליטית של עתיד השטחים. אנחנו חושבים שאין שום קשר בין עתיד השטחים לבין הקמת הגדר. אנחנו חושבים שהגדר צריכה לקום בכל מקרה. ברגע שהגדר הזאת תקום, אנחנו חושבים שהיא תוכל למנוע או לצמצם בצורה דרמטית את מספר הפיגועים. מעבר לזה, היא תגרום בעצם לעצירת תהליך מאוד מאוד מסוכן שמתרחש כרגע, והוא התהליך של מימוש זכות השיבה של פלסטינים לתוך ישראל. את יודעת, אושרת, שעד עכשיו, כרגע, כבר כ100,000 פלסטינים נכנסו וחצו את הגבולות של הקו הירוק, ובעצם כבר מתגוררים בשטחי מדינת ישראל, תוך שינוי של המאזן הדמוגרפי. עכשיו, חשוב לי גם מאוד לציין שהתנועה הזו היא מורכבת מאנשים גם מהימין וגם מהשמאל, ובעצם הדבר הזה מתאפשר בגלל העובדה שהתנועה לא עוסקת בעצם בעתיד של השטחים. כן, הנקודה ברורה, אבל אני רוצה לשאול אותך, גם מימין, גם משמאל, גם בצבא, כולם אומרים הדבר הזה הוא בלתי אפשרי. פשוט בלתי אפשרי, לא ישים. אז אני מבינה אחד שיש לכם, הצטרפו אליכם גם אנשי ביטחון בכירים. אתה יכול לומר לנו מי הם ומה גורם לך לחשוב ולכם לחשוב שזה כן אפשרי? אני חייב להגיד לך שהמידע שמסרת הוא לא מדויק. כמו שאני יודע, ואני שוחחתי עם אנשים שמכירים, רבים מאותם אנשי ביטחון מראשי השב"כ, ראשי המוסד, הצבא, יש תמיכה מאוד נרחבת, גם במטכ"ל וגם באותם מוסדות. אני יכול להגיד לך מעבר לזה שאיתנו הערב ינאם עמרם מצנע, שהוא תומך מובהק של הדרך הזו. אני שוחחתי כבר עם דני אטום שתומך בזה, ואפילו הייתה כתבה מאוד נרחבת שלו בעיתון בעניין הזה, גם עם אלוף איתן בן אליהו שתומך בזה. אני יכול להגיד לך שהרמטכ"ל הביע תמיכה בזה, המפכ"ל הביע תמיכה, ראש השב"כ אבי דיכטר כך שמעתי גם הביע את התמיכה, אפילו נשיא המדינה תומך בזה. התמיכה היא מאוד מאוד רחבה, ומעבר לזה יש תמיכה מאוד נרחבת בעם. לפי הסקרים מדובר על למעלה מ-80% תמיכה ברעיון הזה. אנחנו קראנו קצת סקרים אחרים, אבל תודה רבה לך בשלב הזה. הערב הכנס הגדול הראשון שלכם, אילן ציון. תודה רבה לך.